עומרי, אתה יודע, ככה אתה לא נכנס לקרח, אתה יודע מה אתה צריך? טו לו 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 עוד חוצה, בעיה לו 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 few minutes earlier בוקר טוב חברים, יום ראשון, טבילה 11 מתוך 100 אני רוצה להזמין חייל במילואים עומרי לוי יאללה אני חייל, לוחם לוחם באתי עכשיו במילואים, דוח מהצפון נשאר לפה וזהו, סיימת? אחרי יום חוזר אתה חוזר אליהם כפו, אחי אני חוזר כפו לצפון, אחי שהוא גם ככה כפו, אחי זה כפו לכפו, כפו מה יש בצפון בעצם? בצפון זה חיזבאללה, בדרום זה חמאס ובמרכז? פתח תקווה מה אתה עושה בחיים? אני מייצר תוכן בטיקטוק, אני שחקן ו... ו? אני מנחה את ההגרלות של מפעל הפיס או במילים אחרות אתה מאכזב אנשים יואו, אחי בתשתי בתשתי כמה מעלות בתוך הקרח? 0 מעלות יאללה אני רוצה להקדיש את הטבילה לגדוד 70-56 צנחן אם כן יונית, רודי הולך להיכנס עכשיו ל-4 דקות לתוך הקרח וככל הנראה הוא ייתן בסוף גם לו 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 אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג? לו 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 יאללה! נפגש בתפילה הבאה חבר'ה כחול אני רואה